מה אתה עושה פה? יש לך עוד 70 שנה כמו כלום. מה? נכון, התעלפת ואתה חולה. איפה אני? איפה אני? אתה חולם. קח כיסא, שב. אני רק מסיימת פה כמה דברים. בייגלה? אז אני חולם. איך נלחצתי? הייתי בטוח שאני... את יודעת. אמרתי לעצמי, לפחות הגעתי לגן עדן. כל המעשים הטובים האלה השתלמו בסוף. איזה מעשים טובים? מה איזה? אני עשיתי היום איזה 50 מעשים טובים. מה, את לא רושמת אצלך את הדברים האלה? אצלי רשום שניסית לנצח בתחרות. של מעשים טובים? המעשים טובים בכלל לא עניינו אותך. אלוהים, את צודקת. רואי, אני יודעת.